באתר מדרג, אלפי בעלי מקצוע ועשרות תחומים מדורגים לפי מאות אלפי חוות דעת של לקוחות קודמים. היי לכולם, אני אופיר, טכנאי סמארטפון, והיום אני אסביר לכם את החשיבות של שימוש במתן מקורי לאייפון. אתם בטוח מכירים שזה קרה לכם, הכנסתם את הכבל לאייפון ואז רשום לכם על המסך, אביזר זה אינו נתמך. למה זה בעצם קורה? זה חלק בשיטת המחירה של אפל. אפל אומרת, אתם קניתם מכשיר שלנו, אתם תשתמשו במוצרים שלנו. כל מוצרי הקופי השונים, אתם לא תוכלו להשתמש בהם, ואנחנו נדאג לזה. אז מה הם עשו? שמו צ'יפ קטן בתוך השקע טעינה. הצ'יפ הזה בעצם מזהה עם הכבל מקורי או לא מקורי. אם הוא מקורי, לא תראו שום הודעה. אם הוא לא מקורי, תראו, אביזר זה אינו נתמך. מה ההבדל ביניהם? כבל מקורי מוציא זרם ללוח. הזרם הוא יציב וקבוע. כבל לא מקורי מוציא זרם שהוא לא קבוע, מה שיכול לפגוע במעגל המכשיר ואף לקצר אותו. כמו כן, זה יפגע בתפקוד הסוללה ואף יכול להיגרם שהמכשיר אפילו לא ידלק. כמה כבל מקורי אמור לעלות לנו? כבל מקורי נע בין 100 ל-150 שקלים, וראש מתן מקורי גם נע בין 100 ל-150 שקלים. נכון, זה קצת יקר, יותר יקר מכבל תחליפי שעולה 20 שקל או 30 שקל, אבל זה יחסוך לכם את הכסף בתיקון. תיקונים שיכולים להגיע בין 300 ל-600 שקל בהתאם לדגם המכשיר.